בעוד שהתורה בספר בראשית מתחילה את סיפור הבריאה, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הקבלה לוקחת לעצמה חירות גדולה מאוד, קבלת הארי בפרט, ואומרת סיפור הבריאה התחיל הרבה קודם לכן. הזוהר בכלל מפרשת בראשית ברא אלוהים, בראשית ברא מי שברא את אלוהים. את אלוהים כישות או כדמות הוא תפיסה נבראת, או בראש יתברא, בתודעה יתברא אלוהים, בראש יתברא אלוהים, ככה הזוהר לומד. אבל קבלת הארי מתחילה את הכל מאינסוף. מתוך האינסוף נוצרות אינסוף אפשרויות. אחת האפשרויות הבלתי נמנעות היא יצירת חלל פנוי כדי ליצור בו ברואים נפרדים, ויש הרבה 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 מדרגות. אחת הנקודות המעניינות ביותר והמרתקות ביותר בסיפור בריאה זה מה שנקרא שבירת הכלים ותיקונם, סוג של קטסטרופה קוסמית שמתרחשת לא בטעות, אלא הבריאה נוצרת כסוג של טראומה בעצם. אבל אם יודעים להכיל את הטראומה הזו, היא לא טראומה, היא בעצם סיפור של יצירתיות ושל תיקון ושל מה שאני קורא היום חניכה. כשאני לומד קבלה, מה שמעניין אותי זה לא מה חשוב בגלל שזה המסורת שלנו או משהו כזה, אלא האם יש בה משהו שהוא משמעותי לבני אדם באשר הם. כמו שכשאני לומד שמניזם מחברים בפירו, יש להם מה להציע לי, אפילו שאני לא דובר קצ'ואה ואני לא חלק מהאינדיאנים של פירו. התובנות שלהם משמעותיות עבורי, ולא רק עבור השבט שלהם. או אם אני לומד זן בודהיזם, זה לא רק ליפנים. קבלה לא אמורה להיות בעיניי לפחות משהו שהוא איזה עניין יהודי כזה, לא. יכול להיות שזה איזושהי חוכמה שיהודים שמרו ופיתחו, אבל זה לא עבורנו בלבד. זה מה שמעניין, זה האם יש לקבלה משהו לומר לכל באי עולם, ויש לה הרבה לדעתי לומר, אבל יש לומר את האמת, לקבלה, האמת כמו כל דבר שנגעה בו הדת הממוסדת, וזה לא חשוב אם זה יהדות, נצרות, אסלאם, או אפילו הבודהיזם הממוסד, צריכה ניקוי. בעיקר מתפיסות שוביניסטיות, גזעניות, מדברים שמפרידים באופן קטגורי בין בני אדם, בין עמים, בין מגדרים, לא מבחינים אלא מבדילים ויוצרים שנאה, תחרות והיבדלות. כל אלה דברים שצריכים ניקוי, ואני כשאני לומד קבלה אני מנסה לנקות אותם כדי לא להשתמש חלילה בקבלה כדי ליצור לאומנות ופירוד ואלימות. ולהיות כנים, יש הרבה שעושים את זה. אני למדתי כשהייתי חרדי, למדתי אצל רבנים גאונים, אבל שהקבלה שימשה אצלם להצדקה של סוג של ימין קיצוני, עליונות יהודית, גם עליונות, סוג מסוים של מתוחכם אמנם, של שליטה גברית. כל אלה לא הדברים הרצויים עבורי, ואני כיורש חוקי של המסורת שעברה אליי, סבי סבותיי היו רבים מקובלים בצפת ובטבריה, ואני מרגיש יורש חוקי שיורש את הארמון, אבל אומר חבר'ה, יש פה חדרים אבשים, צריך לשבור פה כמה קירות, אני רוצה לפתוח חלונות, אני רוצה לעשות דק ומקום גדול למפגש, למקדש של כל בני ובנות האדם באשר הם. אני פותח קורס קבלה חדש בעוד שבועיים, ב-26 ליוני בעברית. זה 12 שיעורים של חומרים שאני אוהב בקבלה. יש הרבה, צמצמתי ל-12 שיעורים לסמסטר הנוכחי, ואני לוקח אחריות גמורה על זה שאני מלמד דברים שאני אוהב אותם. אני לא מלמד דברים שאני לא אוהב אותם, יש הרבה דברים שאני לא אוהב. אם מעניין אתכם הדברים כפי ש... בגישה שאני רואה וחושב שיש בהם ערך לבני האדם, יהודים וגויים כאחד, גברים ונשים וכל המגדרים האחרים, אתם מוזמנים להצטרף אליי. 12 שיעורים שיתחילו ב-26 ליוני 2024, בזום, בעברית, 8 בערב שעון ישראל, בימי רביעי בערב. 12 שיעורים שמסתיימים לפני ראש השנה, זה דרך טובה לסיים את ה... שנה הזו, תכלה שנה וכלילותיה, ממש. פרטים יהיו, מה שנקרא, כאן למטה בתגובות.